אני היום מארחת פה בפודקאסט את מרינה קוזלוב, שאני מאמינה שהרבה מכירים כבר את השם שלך, כי את באמת כבר מאוד מפורסמת, ומי שלא עוקב אחריך באינסטגרם לחפש מרינה קוזלוב ולהתחיל לעקוב, אתם לא תאמינו מה תראו. וזה ממש מרגש אותי שהגעת לפה, להתראיין. שלום, מה בת שלומך? כיף לראות אותך. יופי, אני ממש שמחה. אנחנו נדבר היום על כל מה שמטריד אנשים שרוצים איזשהו שיפור פיזי, ולא תמיד יודעים מה מקור הכאב שהם חווים, אנשים שסובלים מבעיות כרוניות, אנשים שנפצעו, אנשים שהתבגרו, שהגוף כבר לא מה שהיה פעם. אני אשמח לשאול אותך המון שאלות שמעניינים הרבה אנשים שאולי עוקבים אחרייך, או באופן כללי מחפשים איזשהו פתרון רפואי פיזי כזה או אחר, ותשתפי אותנו קצת מניסיונך ומהיכולת שלך. אני אשמח מאוד. מהמם, אז קודם כל תספרי לי באמת מה את עושה, מה המקצוע שלך, במה את עוסקת, אם אני מגיעה לך היום לקליניקה, איך את יכולה לעזור לי? כן, אז אני כבר 14 שנה מתעסקת עם שיקום. ככה יצא לי שאני התחלתי ממאמנת כושר, והתחלתי ללמוד שיקום. ישר היו באים אליי לקוחות עם איזה בעיות, ואני רציתי לפתור איתם, נגיד, מישהו בא אליי ואומר, אני רוצה לבנות קוביות בבטן, אבל יש לי פריצת דיסק. ואז אי אפשר לעבוד ישר לקוביות. אני הייתי צריכה לפתור לו את הפריצת דיסק, ואז לבנות לו קוביות. אז הצלחת לעזור לו לפתור את בעיית פריצת הדיסק? כן, כי התחלתי ללמוד עוד, לחפש דברים, פתרונות, איך עושים את זה, וגם ככה יצא לי שאני מאוד טובה באנטומיה. כאילו זה... מאז שהתחלתי רק ללמוד אנטומיה, זה בשבילי היה כמו ספר מתח, ככה מעניין, למרות שהיה לי קשה עם עברית, למדתי את זה בעברית ולועזית, שאני רוסייה, כן, והיה לי נורא קשה, אבל בגלל העניין שלי כל כך מעניין, אני עברתי את הקושי, ובשבילי זה עולם מאוד מעניין, כן. אין ספק שהמבנה של הגוף שלנו מרתק. כן. מה למדת? מה יש בגוף האדם שכל כך מרתק, ומה באמת את עושה? כי יש הרבה אנשים שהם מאמנים כושר, יש הרבה אנשים שעוסקים בשיקום, יש הרבה אנשים שהם פסיכולוגים. מה מיוחד בך? כן. אז קודם כל, יש לי גישה הוליסטית, בגלל שאני גם פסיכולוגית, למדתי פסיכולוגיה ברוסיה, גם למדתי מסאז'ים וגם למדתי מאמנת כושר, ושלושתם דברים עשו את השילוב. מדהים. ומה אני הבנתי? שהגוף שלנו, העיקרון, הוא נורא נורא הישרדותי. ואם קצת לעזור לו, הוא יודע לשקם את עצמו, הוא יודע לבנות מסביב לבעיה, מסביב לפציעה, ויכול לחזק. אם בן אדם רק נותן לו עזרה קצת ותמיכה, הוא יודע לחזק מסביב, והוא יכול להיות יותר חזק מאי פעם, אפילו שלפני פציעה. שאם אני רגילה, נניח, להיפצע וללכת לרופא שייתן לי כדורים נגד כאב, או ניתוח נגד לא יודעת מה, או טיפולים פיזיים כאלה ואחרים, את אומרת מה? אני מלמדת את הגוף לעזור לעצמו? כן, משהו כזה. אני אומרת, תתן לו סיכוי לעזור לעצמו, ושם נראה, אם כבר אי אפשר. יש נגיד מקרים חריגים שצריך ניתוח דחוף, אין מה לעשות. אבל יש רופא אומר, בוא נדחה ניתוח, בוא נראה זה, אני נותן לך חודש, אני נותן לך חצי שנה. יש לקוחות אומר, עוד שנה תבוא אם לא ישתפר, אז עושים לך ניתוח. עוד חודש עושים ניתוח. אז אני אומרת, בוא ננסה כן לעזור, ורוב הסיכוי שבן אדם יוצא מהניתוח. לא צריך ניתוח. לא צריך ניתוח. וואו, זה מטורף. מה עושים? כאילו, תני לי דוגמה לאיזה סוג של... אז גם מה שלמדתי מכל הלימודים האלו, שהכל הרבה יותר פשוט. אם לדעת חוקים של הגוף, כמו שאמרתי, הוא יודע לשקם את עצמו, ולדעת מכניקה, איך הגוף עובד, ולעזור לו להחזיר את המכניקה שלו, טווח תנועה של המפרק. רוב הכאבים עם חוסר טווחי תנועה במפרקים. איפה שקוראים רוב הבעיות זה במפרקים. או לפני או אחרי או קרוב לזה. מה את עושה עם המפרק? אז בעיקרון עושים שתי דברים, גמישות וחיזוק. והמומחיות שלי שאני יודעת לתת מינון הנכון, שזה לא יותר מדי ולא פחות מדי, אלא מדויק, מרוב הניסיון שלי אני יודעת לדייק. וגם אנחנו בונים את זה עם הלקוח, לפי ההרגשה שלו, אני מאוד מתחברת לגוף של בן אדם. רואה את המצב שלו כרגע, ומשם אנחנו עושים, כמו אני קוראת לזה מדרגה, צעד קדימה ביחד. ואם הוא מקשיב להוראות שלי, ואז
עכשיו, הפעולות שאת נותנת לו לעשות, מה זה? זה אימון פיזי, זה אימון מנטלי, מה הוא עושה? מה התרגילים שאת נותנת? אז כן, בגלל שיש לי גישה הוליסטית, אז אני נותנת גם וגם. אוקיי. בא אליי בן אדם, ואני מאבחנת אותו, קודם כל, גם לפי היציבה שלו, מנח של הגוף, אני כבר רואה את האופי, ככה אפשר להגיד. באמת? כן, אני כבר מזהה. כי בן אדם, איך שהוא עומד, איך זה להסביר? הוא עומד לפי המחשבות שלו. אוקיי. לפי מה שהוא חושב על עצמו, לפי הביטחון שלו, הגוף מקרין. וואו. כן. אז את רואה על הגוף ועל העמידה של בן אדם, מה המצב המנטלי שלו בעצם? כן, בדיוק. ושם אני מזהה גם, יש לי הרבה ניסיון, אז אני מזהה את הבעיות. למה כואב לו? לפעמים בן אדם רק נכנס, אני רואה את הגוף, אני רואה את הבעיות שלו. ואז הוא מספר לי, אני אומרת, אני מקשיבה אותו רק בגלל הסבלנות שלו. ואני כבר רואה את הבעיות שלו, כן. ואז אני עושה לו מתיחות, ובמתיחות שם בכלל כבר יש לי 100%. פה אני רק רואה, ואז אני עושה אותו, אני כבר רואה בטוח. הבנתי. כי כל מפרק הוא בנוי לפי הטווחי תנועה שלו, ואם הטווח תנועה פחות ממה שהוא אמור להיות, שם הוא סובל. הבנתי, ואז את מאמנת את האזורים שבהם יש פחות טווחי תנועה, או איך את עושה את האימונים כדי להחזיר את הגוף ל... אז ככה, גם הגוף שלנו והשרירים שלנו, הם עובדים ביחד. זה כמו יש לנו כמה צוותים בגוף, שהם עובדים ממש יחד, ואם מהצוות הזה, משרשרת הזה, חוליה אחד נפגעה, כל השרשרת נהיית עקומה, ככה להגיד פשוט, או שריר אחד פצוע מושך את כל השרשרת אחריו. אז את בעצם עובדת על כל השרירים? כן, ואז אני עובדת על לאזן את הגוף. בגדול אני רוצה להביא את הגוף לאיזון, איך שהוא אמור להיות בטבע שלו. זאת אומרת שעובדים על כל האזור ולא רק על הנקודת כאב בעצם, או על הנקודה שנפצעה. נכון, נותנים דגש על כאב, אבל ככה עובדים הוליסטי, ובמיוחד גם אני רואה שבן אדם, הרוב הפציעות הם מהסטרס. משהו קרה, או בגלל הסטרס, או בתוך, נגיד, תאונת דרכים, ואז בן אדם אחרי תאונת דרכים נכנס לסטרס. הבנתי, זאת אומרת, לפעמים התוצאות הן מנטליות אחרי שקרה משהו, ולא באותו רגע. היו לקוחות 7 שנים אחרי תאונת דרכים, יש לו אותה פציעה קטנה, שהוא לא פתר אותה רק בגלל הפחדים שלו. וואו. כן, הוא נזהר כבר, הוא נבהל מזה, כאילו אני רואה בן אדם, שהוא נשאר לפני 7 שנים במוח שלו, במיינד שלו. טוב, זה קורה להרבה אנשים שהם מפחדים אחרי פציעה, או אחרי תאונה, או אחרי משהו שקרה להם. נכון. זה ממש ככה. ואז אני קוראת לזה, אני מוציאה אותו משם, מהאירוע הזה, על ידי מודעות, אני מעבירה מודעות איפה הוא נמצא כרגע, מה המצב הגופני, וגם אני מתייחסת למצב הרגשי נפשי שלו, שבדרך כלל הוא מספר לי על הסטרס, ולפי ההתנהגות שלו גם באבחון, אני כבר רואה איזה תגובות יש לו, וזה הרגילים שהוא מתנהל ככה יומיומי. זאת אומרת, הוא לא חושב שהוא עושה משהו לא בסדר, אבל את מאבחנת כן, אני מאבחנת, ואני מראה לו כמו מראה, תסתכל, אני רק מראה לו, תסתכל, הוא אומר, וואו, באמת, את צודק, כי בדרך כלל אנשים מרגישים את זה, רק זה כזה שם איפשהו, הוא לא שם לב לזה, כן. ואז אני רק מקדישה על זה, הוא אומר, וואו, את צודקת, רוב האנשים מבינים את זה. מדהים. אז בעצם את קודם כל עושה אבחון פיזי, ובודקת בדיוק מה צריך, מה מקור הבעיה, נכון? שאני אבין, כי הרבה פעמים בטח באים אלייך, כואב לי הגב, ואת מזהה שהכאב גב הוא בגלל לחץ וחרדה וסטרס ובעיות אחרות, כן, או נכון, לא יודעת מה. זאת אומרת, את יודעת לזהות את הסיבה ללמה כואב הגב, ולא רק איפה כואב בגב, הבנתי נכון? ומספיק לי 2 שניות להסתכל על בן אדם, אפילו הכי טוב שהוא לא רואה שאני מסתכלת עליו. נגיד, היה עכשיו 2 מקרים. לקוח אחד, אני עומדת בלובי של הבניין שלי, ויש לי זכוכית, והלקוח שלי הולך אליי. אז ראיתי אותו חצי דקה שהוא הולך אליי, כבר הבנתי למה יש לו את הכאב הזה. מההליכה ראיתי את המחשבות שלו, ראיתי שהוא בחסרת ביטחון, וראיתי שהוא בספק, כאילו, יש לי כזה ניסיון. תראי, כשאת אומרת לי עושים אימון פיזי לשיפור הכאב, אני מבינה. איך את מטפלת בבעיה של חוסר ביטחון? איך את מטפלת בבעיה של פחד? איך את מטפלת בדבר כזה? אני מדברת עם בן אדם, מביאה אותו, כי למדתי פסיכולוגיה, קואוצ'ינג, די הרבה שנים, כן? הבנתי. מזה אני יודעת לעזור, כי אני יודעת חוקים של נפש הבריאה. וואו. מאשר, אם לדעת את החוקים האלה, אתה רואה כמה בן אדם רחוק, הלך רחוק, כמה תפיסות, זה בגדול לשנות תפיסות העולם, ככה להגיד. מדהים. אז את מטפלת גם מנטלית, למרות שבאים אלייך בדרך כלל עם כאב פיזי? כן.
וזה בעצם שינוי מאוד דרסטי, כי כשאני חושבת על זה, אנשים סובלים מבעיה רגשית, אז הם ילכו לפסיכולוג, ואנשים סובלים מבעיה פיזית, אז הם הולכים לרופא שנותן כדורים, טיפול, ניתוח, דברים. ואת, בשונה מכולם פחות או יותר, מטפלת גם בבעיה הרגשית וגם בכאב. כן. אני נותנת לו תמונה כללית על המצב של החיים שלו, ולמה הגוף בגלל המצב הזה נפגע, ואז נותנת לו דרך לצאת מזה. וכמה זמן לוקח לצאת מזה? אם אני עכשיו באתי אלייך, עשית את אותו אבחון, גילית לי את העולם החדש שלא שמתי לב אליו, אז זה תלוי במצב, איפה, אני אומרת, כמה שנופלים יותר נמוך, אז יותר זמן לטפס למעלה. זה אותו דבר לפי המצב בן אדם, לפי כמה הוא יודע להתמיד. אם הוא מתמיד נגיד, אבל בכל מקרה, אם הוא מתמיד, אחרי שבועיים הוא כבר מתחיל להרגיש טוב יותר. שבועיים התמדה זה כל מה שצריך? לא, זה לא רק, הוא רק מתחיל להרגיש שהוא בדרך הנכונה. הבנתי. תלוי אם מצב ממש גרוע, אבל עדיין הוא מרגיש את ההקלה. זאת אומרת שתוך שבועיים מרגישים... מקסימום מהמקרים שבן אדם בקושי זז עם... באים אליי נגיד עם אפילו הליכון. וואו. כן, אז זה כך לו לבוא למצב טוב חצי שנה. זה גם מעט זמן ביחס לעובדה שהוא במצב כל כך גרוע פיזית. זה בא מזה שגוף הוא מאוד הישרדותי. הבנתי. אם את מתמידה ונותנת לו מינון הנכון, הוא יודע לשקם את עצמו. זה לא אני עושה, זה הגוף עושה לעצמו. כן, אבל את מאבחנת, ואת יודעת מה צריך לעשות כדי לשקם. אז זה לא את לא עושה, זה רק את יודעת להוביל את הבן אדם למה הוא צריך לעשות. אני זוכרת פעם שסיפרת לי שאנשים הולכים לחדרי כושר, ויש מאמני כושר שזה המקצוע שלהם, והם נותנים לך לעשות את התרגיל. אבל הם לא מכירים באמת את הגוף של כל אחד ואחד, ואת יודעת לעשות את ההתאמה של איזה תרגיל לעשות, איך לעשות אותו נכון, איך להביא את התוצאה בצורה יותר מהירה לגוף עצמו. לא באים אלייך רק אנשים שסובלים מכאב או נפצעו, באים אלייך גם אנשים שעושים כושר קבוע, אנשים עם בריאות תקינה. למה הם צריכים אותך? מה הסיבה שהם באים אלייך? באים אליי אנשים שרוצים להיכנס לכושר, רוצים להיראות טוב, אבל לא מצליחים להתמיד. אז אני קוראת לזה שאני יודעת למכר לכושר, שבן אדם יאהוב כושר. להתמכר, כן. להתמכר, כן. בגלל שאני, זה אולי גם בגלל שאני סבלנית פסיכולוגית, אני אוהבת בן אדם, ואני אומרת, אני תמיד עושה לפי אהבה, הכל אצלי מאהבה ומרצון. יפה. וברגע שבן אדם מבין שזה באמת רצון שלו, הוא הולך אחרי רצון, אז אני רק עוזרת לו להזכיר מה הרצון שלך. יפה, אז אני צריכה שיהיה לי איזה מטרה, אני באה אלייך ואת עוזרת לי... כן, כי רוב האנשים, הבעיה שלהם ויתור עצמי. נכון. הם רוצים, אבל מוותרים בשביל 100 סיבות אחרים. איך את אומרת עליי שאני לא אוותר? נגיד שיש לי מטרה, איך את גורמת לי להתמיד? איך את מעלה לי את המוטיבציה? איך את גורמת לי לא לשכוח את המטרה שלי? כן, אז פה שתי דברים, עוד פעם, עבודה מנטלית ופיזית. אני יודעת לתת לך מינון הנכון, שברגע שגוף עושה התעמלות נעימה כזאת, נעים לו, והוא גם מפריש הורמונים חיוביים. ברגע שגוף מתחיל להפריש הורמונים חיוביים, זה כמו שאכלת משהו, מה זה טעים, בא לך לחזור לזה. אותו דבר, התאמנת בכיף, בא לך לחזור לזה. וואו. אז אני יודעת לייצר את הכיף, כי אני נותנת לו יותר מדי, לא חלש מדי, את מרגישה שפתאום הדם זורם, פתאום משתחרר לי קצת, ואז גם ההורמונים, גם המוח רוצה לחזור לזה, לפעולה הזאת. זאת אומרת שההרגשה הטובה היא מיידית בעצם. כן, ההרגשה הטובה היא מיידית. מדהים. כן, וגם אם את מתחילה להתרוצץ בבית ולשכוח על זה, אני מחזירה אותך על ידי מה רצית באמת. מחזירה אותך למטרה שלך. אוקיי, עכשיו אני יודעת שיש הרבה שרגילים לבוא למטפל, מאמן שיקומי או לא משנה מה, באים פעם בשבוע, פעמיים בשבוע, אם זה מקרה שצריך אינטנסיבי, באים לטיפול פיזי. עכשיו, אצלך יש את היכולת, גם אם אני גרה בחול, וגם אם אין לי זמן כי אני מאוד עסוקה בעבודה שלי, וגם איך את עוזרת לי מרחוק? אם אני לא יכולה לבוא אלייך לטיפול, איך את יכולה לעזור? יש לי פתרון לכל דבר כמעט. אני אשמח לשמוע. אז יש לי ליווי מרחוק, ליווי אונליין. מה זה אומר? שגם מרחוק אנחנו... יש לי תוכנית שבנויה לחודשיים. אוקיי. בגדול זה לשנה, אבל ליווי צמוד יש חודשיים, ששם אני קודם כל פוגשת בן אדם, מכירה אותו, מזהה את כל הבעיות שלו ומה המטרות שלו, ואז אני נותנת לו תוכנית. את פוגשת לפגישה ראשונה, ושם את מאבחנת את כל הבעיות שלי הפיזיות והרגשיות בעצם. כן. ואז את יודעת,
אני יודעת להגיד לך מן הסתם מה כואב לי, או מה אני רוצה להשיג. כן. יש דברים שאת מגלה לי שלא ידעתי קודם? בשלב הזה? יכול להיות שאני אזהה איזה דברים, כי אני עושה אבחון, אני מסתכלת על הגוף שלך, מבקשת ממך לעשות כל מיני פעולות. אוקיי. ואז לפי זה אני כבר רואה, מרוב הניסיון שלי אני לא צריכה הרבה. אוקיי, אז בלי לראות אותי... את עושה לי כמה תרגילים, ואז אני רואה אותך, אני שואלת שאלות על המצב הרגשי שלך, על החיים שלך, ואז גם פה יש לי תמונה, איפה... כי בגדול הגוף ונפש זה עובד ביחד. נכון. אם יש בעיות בחיים, יש בעיות בגוף, זה נכון. לא יודע, 99%. ממש. מהמקרים שלי זה 100%, כאילו מהאנשים שבאים אליי. עוד לא היה לי מקרה כזה באמת שמישהו בא אליי שהכל מצוין והוא נפצע מאיזושהי סיבה. הבנתי, זאת אומרת שאם החיים טובים אז אני מרגישה טוב, ואם יש לי איזה שהם אתגרים בחיים, זה ישפיע לי על הגוף ואני אתחיל להרגיש לא טוב או להיות... אז מהמקרים שלי הלקוחות שבאו 100% מ-100% יש הכל ביחד, ואז אני נותנת תמונה זה ונותנת תוכנית מה עושים. אוקיי, אז בפגישת אבחון את שואלת אותי שאלות כדי להכיר את המצב שלי בחיים בכלל, את עושה לי אבחון פיזי, זאת אומרת, אם אני פוגשת אותך בפגישת וידאו, נגיד בזום, אז מה את אומרת לי לעשות משהו מול המצלמה כדי שתראי איך אני עומדת, איך אני... כן, אנחנו עושים כמה תרגילים, מתיחות, ואז אני רואה טווחי תנועה שלך. זאת אומרת, את אומרת לי מה לעשות, ואת צופה בזה, ויודעת להבחן את הגוף. זאת אומרת, אני לא צריכה לבוא אלייך כדי שתגיעי לי בכתף, כדי לדעת... יש לי שיטה שלי מאוד מדויקת, מהרבה שנים, אני דייקתי אותה, וזה מאוד עובד מדויק, כמה זמן פגישת אבחון כזאת בווידאו נניח? זה 40 דקות ככה, פלוס מינוס. אוקיי, וזה גם אבחון מנטלי וגם אבחון פיזי של הגוף, ואחרי 40 דקות את יודעת להגיד לי? נכון. למה אני עם כאב כזה או אחר? כן. ומה קרה בחיים שלי שהוביל אותי לסבול, ובקיצור, נכון. רנטגן. כן, זה משהו, אני רואה בן אדם כמו רנטגן. בלי קרינה. כן, וזה קורה לא סתם, אני הרבה שנים השקעתי בזה. יש לי אנליזה כזה, המוח שלי הוא כזה... עובד כל הזמן לחפור למה. אחרי לימודים, אחרי שסיימתי לימודים, עוד כמה שנים רבות, חשבתי למה התנועה היא ככה ולא ככה, למה כאב הוא ככה ולא ככה, וכל הזמן השאלה הזאת למה, עד שלא עניתי לי לכל השאלות, לא עצרתי. וואו, אז כן, בעצם... ועד עכשיו אני לומדת, בטח כל הזמן. אז בעצם אנשים שסובלים מכאב כרוני, שאף אחד לא יכול לעזור להם, או שהם לא מצאו את מי שיכול לעזור להם, שרופאים קונבנציונליים לא יכולים לעזור להם. את יכולה לעזור להם? רוב הסיכוי כן. עוד, כאילו, אני לא יכולה להגיד בהגדרה של כולם, אבל האנשים שבאו אליי, עוד לא היה לי בן אדם שלא יכולתי לעזור לו. זה מטורף. איכשהו זה מגיעים אליי. אני יכולה לספר סיפורים מעניינים, אם את רוצה. יאללה, ספרי לי לפחות אחד. אז היה לי סיפור אחד מאוד מעניינים, שבא אליי בחור בן 40, שכבר 1.5 שנה הוא סובל מאיזו מחלה לא ברורה, כי כל הבדיקות תקינות. הוא היה מאושפז 2 שבועות בבית חולים, כל הבדיקות לא זיהו בו כלום, הכל בערי תקין, אבל התופעה הוא כבר לא יוצא 1.5 שנה מהבית, כי הוא מפחד מהתקף כזה, שפתאום חצי הגוף שלו מתכווץ, כל השרירים שלו מתכווצים, והוא נופל. וזה כאבי תופת, ולצאת מזה זה רק מזמינים אמבולנס, נותנים לו זריקה, ואז הוא קם. מטורף. ואז מזה הוא כבר מפחד לצאת מהבית, כי הוא לא בשליטה, איך זה קורה ולמה זה קורה, וכל הבדיקות תקינות. מטורף. ועוד פעם, כמו תוכנה האחרונה, הוא כבר בא אליי על ידי המלצות, ומה שמעניין הוא נופל, הוא מספר, ואז אנחנו מתחילים טיפול, הוא נופל, קורא לו את ממה שהוא מפחד. זאת אומרת, איך שהוא נכנס הוא נפל? לא, אחרי שהוא התחיל לספר לי, ואנחנו התחלנו רק טיפול. אוקיי. ואז מה שמעניין גם לעצמי, שאני עד עכשיו לא טיפלתי במקרה כזה במיוחד, אבל כנראה מרוב המקרים שהיו לי, אני אפילו לא התרגשתי, אני פשוט ראיתי מה עובר עליו. וואו, מטורף. כן, וזה היה מעניין, ואז אני התחלתי לנהל אותו פשוט איך לקום מהמצב הזה. אוקיי, זאת אומרת לא עזרת לו פיזית, לא התחלת טיפול פיזי. לא, פשוט התחלתי לנהל אותו, לא נגעתי בו, פשוט התחלתי לנהל אותו, כי ראיתי שתוקף אותו פחד. אוקיי.
ואז איך לצאת מהפחד, מפאניקה, אז עזרתי לו לצאת, הוא קם, והוא כזה בהלם, כי הוא היה כזה לא שפוי, לא רע, ואומר, איך עשית את זה, איך עשית את זה? הרופאים מפחדים להתקרב אליי, כי רק כשהם נוגעים בי, יש לי את הקיבוץ. וואו. ואז אני הבנתי מה קורה לבן אדם, והוא כבר רזה תת משקל כזה, הוא לא יכול להתאמן, הוא לא עושה כלום, לא יכולים לגעת בו, הכל מתכווץ כל הזמן. ואז אני התחלתי לשאול אותו, כאילו, מה עבר עליך? כי הבנתי שהכל זה מהראש. מטורף. איזה פחד יושב בו ותוקף אותו. ומסתבר שבחור הזה עשה לא מזמן אקזיט בסטארט-אפ. אוקיי. ונורא נבהל מהכסף הזה, והיה לו אגו גדול, שהוא פיתח את הסטארט-אפ 10 שנים, והוא היה גמור מעייפות, ובמקום לנוח קצת, לקחת הפסקה, להתמלא באנרגיות, הוא אמר, אני חייב עכשיו לבנות משהו דחוף חדש, אחרת אני אאבד את הכסף. כסף יתפזר לי וזהו. ומשהו גדול יותר ממה שבנה, הוא חייב לעשות. אבל כנראה הנפש שלו לא הייתה מוכנה לזה. ואז מה שקרה, זה כאילו, זה כזה פסיכוסומטיקה, ברגע שמשהו גדול עלינו, לפעמים המיינד שומר עלינו, הוא זורק אותנו לאיזו מחלה שתשב ותנוח, איכשהו מציר אותנו, שהנה עכשיו יש לי תירוץ, אני חולה, אני לא יכול לתפקד. זאת אומרת שהגוף גורם לנו בגלל חשש או פחד, לעצור את הפעילות, כן, לעצור ואז מתחילה בעיה רפואית, כדי שלא נוכל לתפקד. כן, כדי הרבה אנשים כאלו שדואגים יותר מדי על אחרים, הם שוכחים על עצמם, נכון. ואז כדי לנוח באמת, הם צריכים איזה תירוץ לנוח, הם לא יכולים להרשות מה אני עכשיו אגיד, אני נח שנה, אני נח יום, כאילו, נכון. לא, הוא צריך להיות מסכן, כדי, הנה תראו, יש לי תירוץ לנוח, אז זה היה המקרה. כן. וואו, זה מטורף, אז הגוף יותר חכם. כן, הגוף, בטח אני אומרת, הגוף שלנו הוא חכם הישרדותי, אנחנו רק מפריעים לו לתפקד. רגע, אז אם הגוף עכשיו גורם לי לכאב מסוים, את יודעת להבחן מה הסיבה זאת אומרת, מה גרם לזה? רגע, אני עוד לא סיפרתי על הבחור הזה עד הסוף, ואז התחלתי לטפל בו 3 פעמים בשבוע, רק אימון מנטלי ואימון פיזי, ואז הוא אחרי 3 חודשים, הוא התחיל לתפקד, האשתו מתקשרת, אומרת, תודה רבה, הוא התחיל להוציא לי ילד מהגן, כי לפני זה הכל היה עליי. אז לקח לי 3 חודשים שבן אדם התחיל, זה לא נגמר לו עד הסוף, אבל זה כל הזמן מפחיד ומפחיד, הוא התחיל לשלוט בזה, הוא כבר ידע ממה זה, הוא נהיה מודע לבעיה שלו, כן, והוא נכנס כבר לכושר, ואז הוא המשיך לבד. יפה, אז בעצם תוך 3 חודשים הוצאת בן אדם שלא יצא מהבית חצי שנה, לתפקוד רגיל. כן. הבנתי נכון, וזה גם בן אדם שהצליח בחיים, זה לא תגידי מישהו שנפצע בתאונה או קרה משהו, זה באמת נטו מנטלי, וזה יכול לקרות לכל אחד. כן. לכל אחד, זה מדהים להבין את זה. זאת אומרת שבעצם כשאני מגיעה אלייך, סובלת מכאב, את תדעי להבחן מה גרם לכאב, גם אם זה בעיה מנטלית ולא תאונה או פציעה. כן, כי אני מסתכלת לתוך השורש של הבעיה. אוקיי, וזה באמת בעצם אי אפשר לקבל, לא אצל אורתופד, ולא אצל פסיכולוג. בדרך כלל מטפלים רק בסימפטומים, זה הבעיה, שכן, אם תבוא, אני לא רוצה להגיד משהו רע, אבל תבוא לפיזיותרפיסט שכואב לברך, הוא יטפל רק בברך. אבל הוא לא רואה שיש בעיות יציבה, וצריך גם כתפיים לטפל בהן, צריך להחזיר את הגוף לאמצע, למרכז שלו. הבנתי. שהוא כולו עקום וזה, וברך זה רק זמני, ואז הבעיה חוזרת בדרך כלל. מדהים, אז את מאבחנת את כל הגוף, כי הכאב או המקום של הכאב הוא בעצם רק התוצאה של משהו אחר לא בסדר, כנראה. נכון, שכל הגוף לא בסדר ומצב הנפשי גם. וואו, מדהים. כן, קשה. אוקיי, אז אני מבינה שבאמת את יכולה לזהות את שורש הכאב ואת הסיבה לכאב, ולטפל בכל הגוף, כדי שהכאב הנקודתי הזה לא יחזור, כי זה כנראה לא המקור האמיתי. זאת אומרת, נפצעה לי הברך, הבעיה שלי כנראה לא בברך או ברגל, אלא בכל הגוף, שבגלל זה הברך ספגה את הכאב. יש חוסר, נגיד חוסר מסת שריר מוחלט לבן אדם, הגוף שלו חלש, ואז הוא מעמיס עליו, ועושה כל יום חוזר על אותם תנועות, אז יש שחיקה, או דלקת, תלוי ברמה. אני מכירה הרבה אנשים שהם כן שומרים על כושר, ויש כאלה שעושים פילאטיס, ויש כאלה שעושים אימוני כוח, ויש כאלה שעושים אירובי. מה הדבר הנכון לעשות? אז תראו, כדי שהגוף יהיה בריא,
צריך שלושתם דברים. אוקיי. אם לא תעשו משהו אחד, שם יהיה נפילה וחולשה שלכם. אז הכי חשוב זה גם אירובי, שזה מחזק סיבולת לבריאה. אוקיי. אימוני כוח, שזה שומר על מסת שריר, ואימוני גמישות, שזה שומר על טווחי תנועה במפרקים שלנו. אוקיי, אז אם אני רואה עכשיו מר עולם, זה בריא, זה לא בריא, מה? נו תראי, מר עולם זה, כל ספורט מקצועי הוא לא כל כך בריא, ככה אני הייתי אומרת לך. כן, כי זה בהגזמה לא טוב שום דבר. אגב, עשו מחקרים על אנשי איירונמן, לקחו 3 קבוצות, אנשי איירונמן, אנשים שלא התאמנו בכלל, ואנשים שמתאמנים קצת כל דבר, כמו שאני אמרתי, ובדקו את האורח החיים שלהם. ואז יצא שאלו שלא מתאמנים ואיירונמן הם אותו אורח חיים. והכי ארוך חיים, אנשים שמתאמנים קצת מכל דבר. כן, כי זה פה כלום לא עשו ופה יותר מדי. כשאת משתמשת זה יש יתר שימוש והגוף נשחק. הבנתי, אז את יודעת לבנות לי את התוכנית אימונים שתאזן אותי ושתיתן לי קצת מכל דבר ותשמור על הבריאות שלי? כן, גם התוכנית שלי זה משנה שזה הוליסטי וכללי וזה כולל את כל שלושתם דברים. אוקיי, ואם אני לא מתאמנת בכלל או סובלת מכאבים, איך את מתחילה לעבוד איתי? אז אני עושה לך אבחון, רואה מה המצב שלך כרגע נוכחי, ומשם אני בונה לך תוכנית. אוקיי, עכשיו אני לא... מהיכולות שלך, של הגוף שלך. ומוגבלות הגוף שלך. הרבה אנשים אומרים, אוקיי, את בונה לי תוכנית אימונים, אני צריכה להתחיל להתאמן בבית, את שולחת לי איזשהו סרטון הדרכה, אני לא בן אדם שמתמיד, אני יודעת שאני אעשה 3 ימים וזה יתפוגג. איך את עוזרת לי שזה לא יקרה? כן, אז פה בגלל שאני פסיכולוגית, אני יודעת לכוון בן אדם לפי הרצונות שלו. אוקיי. אני גם קולטת את האופי של בן אדם. אוקיי. ולפי זה כאילו אני פועלת. גם כשנותנים בדרך כלל מינון הנכון, וזה עושה הקלה מיידית לבן אדם פיזית, הוא מרגיש טוב עם זה. הגוף מפריש הורמונים חיוביים, וזה מה שגורם לו להמשיך, הוא רואה את התוצאות. הבנתי, זאת אומרת, את בונה על זה שהמינון המדויק והתרגיל המדויק יעשו לי הרגשה טובה, ואז יתחשק לי להמשיך ולעשות. נכון. ופה גם בגלל שאני איתך כאילו, אני משתתפת בתוכנית כל יום, אז אני נותנת תמיכה. את מלווה אישית יומיומי? כן, אני מלווה יומיומי, ואני תומכת בבן אדם, ואני מסבירה לו, כשיש לו איזה ספק, יש איזה אי הבנה, אני מסבירה, ואנחנו ממשיכים, הולכים צעד ביחד. אוקיי, עכשיו עשית לי אבחון, נתת לי את התוכנית אימונים, ואת מוודא שאני עושה כל יום. איך את יודעת אם אני עושה את התנועות כמו שצריך, אולי אני עלולה לפגוע בעצמי, איך את בודקת מה אני עושה? הרי את לא איתי באמת כשאני עושה את התרגיל. כן, נכון. קודם כל, התוכנית והסרטונים מוקלטים שיש לי, הם עם הסבר מפורט ומקצועי. אני כבר יודעת איך שאני מתייחסת ללקוחות שלי שבאים אליי. שם אותו הסבר. יש לקוחות שאומרים לי, וואו מרינה, אני מרגיש שאת באונליין, בשידור חי איתי. גדול. את ככה מדברת, כן. יש לך כל כך הרבה ניסיון שהסרטון המוקלט מראש, נכון, מרגיש כי אני כאילו יודעת כבר מה הרצון ומה הצורך של בן אדם, ומסבירה את כל, מפרטת את כל דבר. יפה. כן, ודבר שני שיש לי גם, שבן אדם או שולח לי סרטונים עליו, או תגובות שלו, איך הגוף שלו מרגיש. אוקיי, זאת אומרת, ממש הולכים לך פידבק כל יום אחרי שעושים את התרגילים, ולפי זה את אומרת לי מה אני אעשה מחר, או שיש לי תוכנית ואני צריכה לעשות כל יום אותו דבר? לא, אנחנו מתקדמים ביחד, ומשנים לפי הצורך. יפה, מהמם. אין שום דבר סטטי כזה, הכל משתנה. מהמם. תראי, אני יודעת שהמחירים של ליווי כזה, הם לא זולים. בסופו של דבר זה לא טיפול חד פעמי, זה יכול להגיע לאלפי שקלים לכמה חודשים של ליווי, או לשנה. למה כדאי לשלם כל כך הרבה? כאילו זה באמת סכום גבוה, אנשים צריכים להבין את הערך של דבר כזה, זה אלפי שקלים. בסדר, אז אני אסבול, אני כבר עם כאבים כל החיים, נסבול עוד קצת, למה שווה לשלם על הדבר הזה? נו, קודם כל אני נותנת פתרון, אז למה לסבול אם את יכולה להרגיש טוב יותר, כן, וגם תחשבי כמה שילמת על טיפולים שעוזרים לך לכמה ימים או כמה שעות רק, זה נכון. ואני נותנת, פותרת לך שורש של הבעיה, אם את תתמידי על מה שאני אמרתי לך, הכאב הוא לא יחזור,
לעולם, כן, וזה שווה את הכסף, כאילו בסוף את חוסכת על כל הטיפולים בהקדם, ויהיו לך התקפים, וההתקפים שבן אדם פתאום, הוא לא עושה כלום, סובל מכאב, ואז יש לו התקף שהוא לא יכול לקום מהמיטה. זה נכון. אז אני אומרת שלא נגיע לזה, אני גם מלמדת כדי להימנע על הבעיות בהקדם, איך לפעול עם הגוף. אנחנו בתוכנית לומדים את הגוף. בן אדם לומד את הגוף שלו, הוא לומד את החוקים של התנועתיות, של אוקיי, איך את מלמדת אותי את זה? את בתוכנית התרגיל? כן, אני מעבירה לך, במהלך התוכנית אני מעבירה מלא ידע, ואנחנו בתקשורת כל הזמן, ואם יש לך איזה שאלות, אני כל הזמן על הקו. אוקיי. כן, ועונה לכל השאלות, וככה בן אדם לומד. מה קורה אם זה לא עובד? נרשמתי, באתי לאבחון, התחלתי לעשות תרגילים. כן. יכול להיות שזה לא עוזר? כן, אז בגלל שאני מאוד בטוחה במה שאני עושה, ואחראית, לוקחת אחריות על מה שאני עושה, אז אם בן אדם מתמיד שבועיים, ועושה כל מה שאני אומרת לו, והתוכנית לא עוזרת, אני מבטיחה להחזיר את הכסף. וואו. זאת אומרת והחזרת פעם למישהו כסף? לא, עד עכשיו זה לא קרה. כי למה שאני בטוחה בעצמי, אז זה עובד. זה מטורף. אז זאת אומרת, תתאמצי שבועיים ותוכיחי לעצמך שאת יכולה. זה מה שאת אומרת לי. כן. מטורף. אני בניתי הרבה שנים את השיטה שלי, דייקתי אותה, זה עובד. מהמם. אני עדיין מנסה להבין, קיבלתי את התרגילים, אני עושה את זה יום יום, את מלווה אותי, את מוודא שאני מצליחה, מה קורה אחרי? יופי, אני מרגישה יותר טוב, אני צריכה להמשיך לעשות את זה כל החיים, מה קורה אחרי? כן, לצערי הגוף שלנו עובד ככה, הגוף והשרירים חיים על התנועה, ברגע שאנחנו מפסיקים להניע, הגוף נחלש. אז צריך להמשיך. אז חייבים להמשיך כל החיים? צריך לעשות תחזוקה. זה קשה? זה כמו כאלה שהולכים 3 פעמים בשבוע חדר כושר 3 שעות ריצה וכאלה, או ש... לא, פחות, כאילו עושים את המינימום, תלוי מה המטרה שלך ומה את רוצה, איך את רוצה להרגיש ולהיראות. הבנתי, זאת אומרת, את לא עוזרת רק בלהרגיש טוב. אין גבולות בגדול, כן, אין גבולות בגדול, אם את רוצה את אבל העיקר שלא תסבלי מהכאבים. נכון. כן, אם את תרצי יותר, תמיד אפשר יותר, תלוי כמה... הבנתי, זאת אומרת... אבל זה לא השקעה גדולה, זה כאילו חצי שעה של אימון 5 פעמים בשבוע צריך. אוקיי, זאת אומרת שאם חצי שעה ביום אני מקדישה למה שאת לימדת אותי לעשות, ואני עושה את זה כל החיים, אני לא אסבול מכאבים בחיי. נכון. אם לא תקפיצי מהגג או משהו כזה, חירום יקרה, אז ככה כן, תרגישי טוב. אוקיי, אז אני יודעת שיש 2 תוכניות ליווי, 1 לחודשיים, 1 לשנה, תספרי לי למה שנה, למה חודשיים, מה הסיבה, מה ההבדל? אז יש ליווי של חודשיים פשוט, שיומיומי, ויש ליווי של שנה, שאני זמינה כל הזמן לכל השאלות. החודשיים, כאילו אנחנו ממש עובדים צמוד, בן אדם לומד, ובדרך כלל הוא פותר כבר את הבעיות שלו. הוא ממש משתפר, ואז עוד שנה אני עושה כזה סופרוויזינג, שמקדמת עוד בן אדם שברמה... זאת אומרת ששנה אני יכולה להמשיך להתייעץ איתך במשך כל השנה, ובחודשיים, אחרי חודשיים את בעצם סיימת את הליווי האישי, אבל אני יכולה להמשיך את האימונים בעצמי. כן. אוקיי, זאת אומרת, התרגילים נשארים לי. כן. אני יכולה לקנות חודשיים, ואחר כך להחליט אם להמשיך לשנה, זה אפשרי? כן, בטח. אוקיי. אפשר. ואם אני לא בטוחה, אז אפשר לקנות נגיד רק את האבחון, ואז להחליט אם אני רוצה להיכנס לתהליך של הליווי האישי? כן, זה גם אפשרי. זאת אומרת שאת גמישה גם בזה. כן. הבנתי אותך. בדרך כלל אם את תבוא אליי לאבחון, את כבר תרצי להמשיך. תראי, ברור לי שבאבחון אני אבין אם את מבינה אותי, אם את מזהה את הקושי שלי, אם את נותנת לי תרגילים נכונים, אז הגיוני שכן, אבל אני מכירה הרבה אנשים שכבר ניסו כל כך הרבה, והלכו כל כך הרבה מטפלים, ולא בטוחים שאוקיי, עכשיו זה יעבוד, כולם מבטיחים הצלחה. אז לפעמים הסקפטיות הזאת, את פותרת אותה בזה שאת אומרת, תבוא לאבחון, תתרשם, תחליט אם להמשיך, תרצה אחרי חודשיים להמשיך לשנה, אפשר להמשיך לשנה, זאת אומרת, יש פה איזושהי גמישות בתהליך. אם אני מכירה מישהו, נניח בעלי, שלא אכפת לו מעצמו, לא דואג לעצמו, לא עושה שום דבר, סובל מכאבים, מחלה כרונית, לא משנה. יש משהו שאת יכולה לתת לי, ללמד אותי כדי שאני אוכל לעזור לו? יש דבר כזה? מה שאישה אמורה לעשות, בגדול את צריכה להרים לו את החשיבות שלו.
אוקיי. כאילו, את צריכה גם להביא אותו למודעות שהוא חשוב, והבריאות שלו חשוב. אוקיי. ובגדול זה לבוא עם אהבה ועיצה, כאילו, מה צריך לעשות שהוא ירגיש עוד יותר טוב. הבנתי. הכל עושים דרך כזה אהבה וחוכמה. את יכולה ללמד אותי לעשות את זה? מה הדבר הכי טוב שאת יכולה להציע לי לעשות איתו? כאילו, אם הוא לא רוצה? אם הוא לא אכפת לו כל כך. לא אכפת לו. לא אכפת. נו, תזמיני, פשוט תביא לו במתנה את הטיפול אצלי, אבחון. אבחון? כן. אז אם הוא בא לאבחון, את עושה את השאר, אני לא צריכה לדאוג. נכון, אני כבר אעשה את השאר. הוא ירצה להמשיך. זה מה שאנשים עושים הרבה. כן, או מביאים או אישה או בעל, כן. זאת אומרת שאם יש מישהו שהוא מספיק חשוב לי, נותנים במתנה, כן. אז להביא אותו לאבחון עליי, ואת דואגת לכל השאר, ואת תדאגי שהוא יהיה בריא וירגיש טוב ויעשה... כן. מהמם. בדיוק. זה ממש טוב, ההצעה הזאת שלך. יאללה, תנסי. מעולה. עכשיו, אני יודעת שיש הרבה ששואלים אם אפשר לקבל החזר מקופת חולים, מביטוחים למיניהם וכולי. יש אפשרות כזאת? איך זה עובד? אז לצערי אצלי אין, כי אני למדתי פסיכולוגיה ובווינגייט למד כושר, אז אני לא פיזיותרפיסטית ואני לא עובדת עם קופות חולים. הבנתי. בסוף את תחסכי הרבה כסף, כי אני מטפלת לא בסימפטומים, אלא מסתכלת על השורש של הבעיה. אוקיי. כן. אז במקום ללכת לפיזיותרפיסט שתטפל לי בכאב, את תמנעי לי את הכאב. כן, הבנתי נכון? בדיוק, ככה אפשר להגיד. הבנתי, ולכן בעצם זה יותר משתלם מאשר ללכת למטפלים פיזיים כאלה או אחרים שיפתרו רק את הבעיה הנקודתית. נכון, שבדרך כלל זה חוזר, זה הבעיה, שמטפלים בנקודה הזאת רק נקודתית, ואז הבעיה חוזרת. נכון, כאילו זה תמיד ככה. טיפלו בכל השאר של הבעיות של הבן אדם. זה ממש ככה, אני חושבת לא שאנשים... הסתכלו הוליסטי על הגוף, על הנפש שלו. זאת אומרת, את אומרת לי שבן אדם שסובל לפעמים חודשים, לפעמים שנים, מבעיות כרוניות או ממחלות מאוד מוכרות אפילו, לא חייב לסבול. אם הוא יעשה אימונים ותרגילים כמו שאת נותנת. זה מה שאני כבר צועקת לכל העולם. כן. תאמינו בעצמכם ותאמינו בגוף שלכם, תלמדו את הגוף שלכם, ואז לא משנה איזה גיל ולא משנה איזה מצב. יש מלא מקרים כאלו, אנשים יצאו מהמצב שאפילו רופאים לא נתנו להם סיכוי. וואו. ואנשים לא רק יצאו, הם נהיו חזקים ממה שהיו לפני הפציעה. מטורף. זה תקופה, זה צריך התמדה, צריך אופי, או צריך תמיכה, שנגיד אני יכולה לעזור בזה, אם אין כוח לבן אדם, אין ידע. אני מביאה את הידע, איך עושים את זה, כן, ואז בן אדם יכול להתחזק ולעשות דברים בחיים שהוא לא עשה לפני. ולא אני המצאתי את זה, יש מלא מקרים כבר לפניי. מדהים. שאלה חשובה, האם, אם בא לי לעשות ניסיון, אוקיי, לבוא פיזית, לסדנה, לפעילות, חד פעמית, להכיר את השיטה, להכיר אותך, להתאמן קצת, יש דבר כזה? יש לך מה להציע פה? כן, אני מעבירה סדנאות, זה של 3.5 שעות. וואה, אוקיי. כן. אני לא אתעייף 3.5 שעות אימון? זה הכל עובר בהיי ובכיף. כי ברגע שמתייחסים אליך אישית, מתייחסים למצבך, למצב רגשי ונפשי שלך, ופיזי, אתה מרגיש נהדר. את עושה את זה עם קבוצת אנשים. כן, יש קבוצה קטנה של אנשים, אבל יש יחס אישי לכל אחד, כל אחד בא עם הבעיה שלו, ושם אני מסבירה בכללי על המצב שלו ואיך אפשר לטפל, ואנחנו גם מתרגלים שם, עושים תרגילי נשימות, גם תרגילי מנטליות, תרגילי פיזיים, מתיחות, ואז בן אדם אחרי 3.5 שעות הוא לא יוצא עייף, הוא יוצא עם מלא אנרגיה, ומרגיש גם זקוף יותר, הגוף פתוח יותר, כן, זה תגובה מכל בן אדם. ואם באים עם כאב, מישהו שסובל מכאב יכול להשתתף במפגש כזה? כן, בטח. רוב האנשים הם באים עם כאב או בעיות יציבה, תפוס לצוואר, כואבים לברכיים, הבנתי. וכולי. מה את עושה אם אני נמצאת בתהליך ליווי ויש ימים שאני פחות יש לי חשק, אני עייפה יותר, לא בא לי, מה עושים בימים כאלה? בליווי, קודם כל אני מתייחסת אינדיבידואלי למצב של הבן אדם, ואם קשה לו, אני רואה מצב הכללי, אני עוקבת אחריו יומיומי, ואז אני בכללי יודעת לתת לו או משהו פחות שהוא עושה היום, או יום מנוחה. אוקיי, זאת אומרת, אני יכולה לבכות לך לא בא לי, ואת תדעי להתמודד עם זה. כן, אני יודעת להתמודד עם זה, או אני רואה שבן אדם בכללי כל הזמן בוכה ולא רוצה, אז אני יודעת להביא אותו לשפיות ולנקודת המטרה שלו, אם הוא שכח על זה. הבנתי, זאת אומרת, את מכירה אותי מספיק טוב, בשביל לדעת להתמודד עם האתגרים שאני... כי אני יום איתך, אני מכירה אותך, כן, טוב מאוד.
מה צריך לעשות? אם אני עכשיו רוצה באמת להגיע לאבחון אצלך, לשמוע קצת יותר על הסדנה הקרובה, איך אני מגיעה אלייך? איפה אפשר לראות אותך עוד? לעקוב אחרייך, איפה? יש לי אינסטגרם, יש לי פייסבוק, יש לי טיק טוק, יש לי הרבה... מרינה קוזלוב ואני אמצא? כן, נכון, כן. קודם כל אפשר בגוגל מרינה קוזלוב. אוקיי. מרינה קוזלוב מאמנת, מרינה קוזלוב מאמנת שיקומית, תכתבו. אפשר באינסטגרם, באינסטגרם יש כזה מרינה, קו תחתון, קוזל. אל בסוף. קוזלוב. כן, ככה אינסטגרם נתן לי. אוקיי. שם, ושם, כן. ויש לך סדנאות כל הזמן, ותוכניות ליווי, ואבחונים וכדומה. כן, נכון, יש לי הרבה שירות. אם אני רוצה להגיע לאבחון, אני צריכה לחכות עד שתתפני, איך זה עובד? יש לי עוזרת, שמתקשרים, יש לי טלפון, נגיד, באינסטגרם, בטיק טוק, יש לי טלפון של עוזרת. מתקשרים ופשוט מסדרים לי תור בחוף? כן, מסדרים לך תור. אוקיי, כמה זמן צריך לחכות עד שאפשר לפגוש אותך לאבחון? לאבחון לא הרבה, אולי יומיים. זהו? יומיים, כן. אוקיי, ומשם אני ישר מתחילה את האימונים ואת הטיפול וכל מה שצריך. זאת אומרת שאמיתי שבועיים קדימה אני אמורה להרגיש יותר טוב אם אני עכשיו סובלת ממשהו. אמיתי לחלוטין. מדהים, זה מטורף. ומתי יש סדנאות? איפה הסדנאות? אז כן, אז בעוד שבועיים יש לי סדנה ביום שישי. שאני מצאתי מקום מאוד מגניב בקיבוץ עינב. יפה. עינת, סליחה, כן, בקיבוץ עינת, כן, כי אני רציתי שיהיה מקום מנותק כזה, טבע, שקט, ציפורים שרים שם, יש סטודיו מאוד נחמד, כפרי כזה. יפה. כן, אז שם אני, כן, שם אני ואז אפשר גם להירשם לסדנה ולהגיע ל3.5 שעות בכיף ביום שישי. כן, כן. מהמם. כן, נכון. איזה כיף. תקבל יחס אישי, תרגיש טוב יותר אחרי זה. מהמם. כן. את מלמדת בסדנה את השיטה שלך ואיך הגוף עובד ודברים כאלה? כן, בטח, כן. זאת אומרת, זה ממש הדרכה ואימון, זה לא רק אבחון פיזי. כן, זה אבחון, הדרכה, אני נותנת תוכנית לבן אדם מה הוא צריך לעשות כדי לצאת מהפציעה הזאת. וואו. כן, נותנת אופציות, אפשר להישאר איתי בתוכניות, אפשר להתקדם לבד. יפה. כן. מהמם, אז אחלה הזדמנות לפגוש אותך פיזית וגם ליהנות מהידע. כן, נשמח מאוד. תבואי בת שבע גם את. אני אבוא. יפה מאוד, מהמם. כן. תשמעי, זה באמת מרתק, אני חושבת שאנשים לא כל כך מבינים כמה זה קל להיפטר מכאב של שנים. זה בדיוק, כן, זה מה שאני אומרת. עכשיו, אנחנו אומרות את זה גם עכשיו, ועדיין יש אנשים שחולים במחלות כרוניות, מאוד מוכרות, שבאמת אף אחד לא יכול לעזור להם, שיש תקופות שהם סובלים יותר או פחות. במקרה שלך את באמת עושה אבחון, נותנת אימונים ומתחייבת שאם הם יעשו מה שאת אומרת, הם לא יסבלו כאב כשיש להם מחלה כרונית לכל החיים. כן. הבנתי נכון. כן. זאת ההתחייבות. כן, זאת ההתחייבות. זה מטורף. זה פשוט מטורף. אוקיי, שאלה אחרונה. די ברור לי שאת, עם כל הידע העצום שלך, כל טיפול שלך שווה הרבה יותר מכמה שכנראה משלמים לך, ועדיין המחירים הם לא זולים, פיזיותרפיה תעלה לי פחות, או דברים אחרים, הבנתי את הערך שאם אני באה אלייך אני מקבלת משהו שהוא באמת הוליסטי על כל הגוף, גם של המיינד וגם של הגוף, ואז באמת הטיפול הוא מהשורש. עדיין, אם אני רוצה טיפול פיזי, זול יותר, יש לי איך לקבל? כן, יש לי עובדת שהיא במקרה הבת שלי, שאני לימדתי את השיטה שלה, והיא כבר 3 שנים עובדת אצלי בעסק. יפה. כן, אז אם בן אדם רוצה בזול יותר ולא פחות טוב, כי היא מאוד פידנטית, מאוד פרפקציוניסטית, היא מדייקת יותר ממני. יפה. זה פשוט... אז אפשר לבוא אליה לטיפולים פיזיים? כן, אפשר לבוא, זה בפחות כסף, וגם אני מאוד עמוסה, ואז היא יותר זמינה קצת. אוקיי. כן, עוד יש מקומות, אז תבואו. יפה מאוד. היא גם ספורטאית, היא גם סייפת, הייתה אלופת הארץ, כן, היא כל החיים בספורט, אז היא יודעת מה זה פציעות ספורט. כן, ויש לה מלא, יש לה מלא סבלנות, היא כל כך סבלנית שאני מופתעת מזה. יש לה כמה מטופלות, ואחד נגיד עם דמנציה קשה, שהיא, האישה הזאת לא מתקשרת איתך. והיא הגיעה, התחילה לעשות לה טיפולים 2 בשבוע, אגב היא גם מגיעה לבתים, שאני לא, והיא מגיעה לבתים. אז היא הגיעה, ואפילו לא רק היא, הבן של האישה הזאת, הוא ראה את השיפור, שהייתה כולה מכופפת בקושי זזה,
ואיכשהו הבת שלי מצליחה להפעיל אותה, שאפילו היא משתפרת. כן. מדהים, ודימנציה זה לא משהו שאמור... קודם כל עוזר השיטה שלי מדויקת, וגם הסבלנות ודיוק של הבת שלי, כן. מדהים. את אומרת שהיא מגיעה גם למישהו הביתה, כן. אני מניחה שהיא מגיעה לאנשים. עם מקרים קשים, כן, היא מגיעה לבתים. באופן כללי, איפה הקליניקה, איפה מקבלים טיפול? כן, באזור המרכז, אנחנו נמצאים ברמת גן. אוקיי, אז אם רוצים טיפול פיזי, אז צריך לבוא לרמת גן. כן. ואם רוצים את או לקיבוץ עינת לסדנאות. או סדנה, נכון. כן, או ליווי מרחוק זה מכל מקום. מתאמנים אצלי אנשים מסינגפור, מארצות הברית. מהמם. כן. זאת אומרת שמי שבאמת סובל מכאב לא צריך להגיע לרמת גן בשביל להיעזר בך, להפך. כן. לעלות עכשיו לוידאו. דייקתי מספיק, כן. אוקיי, מדהים. מה אני צריכה אם אני רוצה לבוא לפגישה בזום כדי שתעשי אבחון פיזי? חוץ ממחשב עם זום, עם מצלמה, מה עוד את צריכה ממני כדי ש... מינימום, צריכה מזרון, שתי משקולות קטנות וגומייה. אוקיי, ואם אין לי, את יכולה להגיד לי, כאילו, אם אני לא מתאמנת ואין לי משקולות בבית, אז איך עושים? אפשר לי גם בלי. אפשר בלי? כן. זאת אומרת, לעשות את האבחון, את תוכלי לעשות כמו שאני, רק שיהיה לי איזשהו... מה זה מזרון? לאבחון, רק מזרון. לאבחון אני צריכה מזרון. מזרון, מה, מזרון יוגה כזה דק? מזרון כזה יוגה, כן. אוקיי, ואז מה, תגידי לי, תשכבי, תרימי רגל, תזיזי את היד כזה? כן, תלוי לפי מה הפציעה שלך ומה היכולת, אני אומרת לך, לפעמים זה עמידת 6, יורדים על הברכיים או לא יורדים, תלוי, אני מאבחנת מכללי, ואז לפי הצורך אני רואה את הבן אדם אני יודעת אני ראיתי שבאבחון את לפעמים בודקת את האצבעות בכפות הרגליים, כאילו את מגיעה לדקויות, נכון. שאנשים לא מבינים בכלל, וכל זה בווידאו בזום. כן. את ממש מקפידה להסתכל היטב על כל תנועה, על כל דבר, על כל מבנה גוף, על כל דבר שאת מבינה שיש בו אתגר פיזי, כן. ולהתייחס לזה, ולבנות את התוכנית האישית שתתאים לי, של האימונים שאני צריכה, כדי לרפא את הכאב או את הדבר. אני אומרת, אני בעצמי כבר מופתעת מעצמי, אבל כבר כמו שמגדלים איזה עץ, ואז יש בסוף פירות, אז אני גידלתי והשקלתי הרבה לימודים ומחשבה, כל הזמן הייתה לי מחשבה, לפתור את הבעיה ולמה ומה הבעיות, כאילו, קשות ואיך פותרים אותם, וניסיון, כל הזמן ניסיון, 14 שנה אני בתחום. זה מטורף. ואז עכשיו אני לא צריכה, יש לי מבט, יש לי כמה שניות, אני כבר רואה, ואני שואלת, לא שאני ממציאה משהו, אני שואלת בן אדם, והוא לבד כבר הוא קצת בהלם מאיפה אני יודעת, והוא אומר, את מכירה אותי כבר יותר מאשתך, או אומרים, מאשתי, כאילו, את מכירה אותי כבר יותר מאשתי בפגישה הראשונה, כן, או את מכירה אותי יותר ממה שאני מכיר את עצמי, כל מיני כאלו, כן. כי באמת רוב האנשים חיים את החיים, וחושבים שבסדר זה הגיוני קצת שכואב, וזה הגיוני קצת שמתבגרים, אז הגוף לא כמו שהיה פעם, זאת אומרת, אנשים חושבים שככה זה צריך להיות, ואת אומרת, תשכחו מזה. מי המטופל או המאומן הכי מבוגר שיש לך? הכי מבוגר 86. וואו. כן. ואיך הוא הגיע אלייך? מה את עושה? אז ככה, יש לי מקרה מעניין שהגיע אליי, אגב, הבת שלו מתל אביב, והיא הביאה אבא שלה מדימונה, שהראה אותי באינסטגרם, כן. והוא בא עם, זה המקרה שלי, שהוא הגיע לא עם כיסא, עם הליכון. כן. הוא הגיע עם הליכון, כואבים לו רגליים מאוד וגב, כאילו, ואז הוא הגיע להם הליכון, ואז אני עשיתי לו אבחון, וראיתי שבגלל הפחד שלו, הוא הפעיל, כאילו, הוא היה פעיל פחות ופחות, ואז הוא נחלש. כשאני התחלתי לראות שהגוף שלו הוא לא כזה רע, כאילו, לא כזה פצוע, כמו שהפחד פשוט הגביל אותו. זה קורה הרבה ואז אני עשיתי לו קצת מתיחות, קצת תרגילים, הוא כבר התרומם, אני אומרת, אבל אתה הרבה יותר טוב ממה שאתה חושב, ונתתי לו אמונה, ביטחון, נתתי לו ביטחון, ואז כשצריך ללכת אחרי טיפול, הבת שלו מגישה לו את ההליכון, הוא אומר, לא צריך, אני אלך בלי הליכון, והוא עלה לי במדרגות בלי הליכון. וואו, איזה מטורף זה. כן, אני רואה את זה, יש לי צמרמורת, כזה בן אדם, כן, נתתי לו ככה. טוב, אז אני מבינה מהסיפור הזה, אני רואה שאת דומה. אני רואה מהסיפור הזה שאת יכולה לעזור לאנשים בני 80 פלוס, אני רואה שבאים אלייך מדימונה, אז אפשר להגיע אלייך מכל מקום פיזית. אני גם לא מאמינה, לא בגיל, גם אפילו פעם ראשונה שהופתעתי, למדתי בווינגייט. הם אמרו שעשו ניסיונות לקבוצת בני 100,
אוקיי. והתחילו לאמן אותם, והיה להם שיפור. אוקיי. אם לבני 100 שיפור יש, אז לנו עוד יש הרבה נכון. מה להשתפר, כן. אז זה רק ידע, איך עושים את זה, לעשות הכל בהדרגה והתמדה. כמו שאני שתי מילים, התמדה וסבלנות. נכון. עושה פלאים. ואת דואגת שאם אין לי את ההתמדה, או את הסבלנות, את דואגת להזכיר לי שצריך. זאת אומרת, את מלווה מרחוק, צמוד. אבל בדרך כלל, כן, כשאני מעבירה מודעות לבן אדם, והוא מתחיל להאמין שהוא יכול לצאת מזה, אז פתאום יש לו רצון. נכון. כי הוא לפני זה הוא לא היה מאמין בזה. מדהים. כן. ומה שאני עוד רוצה להסביר, מה שאני רואה לאחרונה ממש, שאנשים מרוב הלחץ הם חיים בתוך הראש, הם בכלל לא מחוברים לגוף, והגוף שלהם מההתחלה הוא עוד צעיר וזה, הוא מושך, ואז ביום אחד משהו קורה. ואז בן אדם כבר בא לאיזה טיפול, מחפש והוא אומר, וואו, היה הכל בסדר, וביום אחד הגוף בגד בי, קרה לי פציעה. ואז אני מסבירה שזה לא קרה פתאום. הגוף שלך החזיק אותך כמה שהוא יכל, עד רגע שהוא כבר קרס, הוא כבר ככה, הוא לא יכול יותר, ואז הוא בום נופל. אז זה לא הגוף בגד בבן אדם, זה בן אדם בגד הרבה שנים בגוף. ועוד מה שמעניין, הוא רוצה מהטיפול אחד, מה הוא מחפש? הוא הולך למסאז', הוא הולך לפיזיותרפיה 2-3 טיפולים, הוא מחכה שזה כבר ירפא לו. אני אומרת, כמה שנים לקח לך להרוס את הגוף שלך, ועכשיו אתה רוצה בטיפול אחד. אתה צריך לבנות את הגוף, להחזיר את התנועתיות למפרקים. זה לוקח זמן, זה סבלנות. נכון. סבלנות והתמדה. ואת מבטיחה שיפור תוך שבועיים, בכל מקרה. כן, שבן אדם שמבין שיש הקלה, ושהוא בדרך הנכונה. זה כן. מדהים. כן. טוב, אני יכולה רק להמליץ מכל הלב. לעשות 2 פעולות, אחד זה לעקוב אחרייך באינסטגרם, כי זה מרתק לראות את כל הסרטונים שאת מעלה ואת כל התרגילים והמידע. הדבר השני שהוא יותר חשוב, זה לתאם איתך אבחון אישי, כדי להתחיל ללמוד מי אנחנו ומה אנחנו סובלים ולמה זה קורה ואיך לפתור את זה. כן, אשמח מאוד לעזור. נכון. כן, כי אני למדתי כל כך הרבה שנים, בא לי להעביר עכשיו את הידע, ואני אומרת, הכל פשוט, חברים, הכל הרבה יותר פשוט. את יודעת שכשמכירים את הידע, לך יש את הידע, אז זה נראה לך נורא פשוט. לאחרים, הם לא מכירים, אז הם לא יודעים. אז אני רוצה להעביר את הידע לכולם, שאנשים ידעו שזה הרבה יותר פשוט, ואפשר בלי כדורים ובלי ניתוחים, הרוב הפעמים. נכון, ואני אשאל עוד שאלה, יש הרבה ארגונים וחברות, שמאוד רוצות לעשות יום בריאות לעובד, הרצאת העשרה לעובדים, טיפה לתת מהידע, את מעבירה הרצאות? כן, יש לי הרצאה של שעה. אוקיי. כן, וגם אפשר לבוא עם סדנה. לתוך ארגון? כן, לתוך ארגון. אוקיי, מהמם. אשמח מאוד, תזמין אותי. כן, לא, זה משהו חשוב. אני חושבת שארגונים שיבחרו להביא את ההרצאה שלך, או את הסדנה שלך לעובדים, ירוויחו עובדים שלא סובלים כאב, שלא חווים סטרס ולחץ מעבודה, וכל מיני דברים שבאמת קורים כשמזמינים אותך. אני גם מדברת על מערכת החיסון, למה היא נופלת, למה אנשים חולים יותר, זה גם. נכון. כן, אני בעצמי, אגב, איכשהו זה עובד לי, 12 שנה, אני לא חולה בווירוסים. יפה. כן, איכשהו זה, כאילו, גם לא, ויש לי טכניקה לזה, כשמישהו יבוא לטיפול, אני... כן, כי 12 שנה אני הייתי חולה פעם אחרונה בגיל 34, ועכשיו אני כבר עוד מעט 46, כן. וואו. ובקורונה גם לא חליתי. מדהים. כן. זה מטורף. בקיצור, יש מערכת חיסון טבעית לגוף, וכשיודעים להפעיל אותו נכון... ברגע שמערכת חיסון חזקה, שום מחלה לא ידבק. זה תלוי כמה רמת מערכת חיסון, כן. ומערכת חיסון תלויה במצב הרגשי קודם כל. נכון. ומצב פיזי. כן, זה הרבה אומרים שהמצב הרגשי משפיע על הגוף, אבל אני מבינה ממך זה העיקרון, אגב, זה העיקרון. נכון. תקשיבי, זה מרתק להבין את זה, ואת יודעת מה הכי מרגש? לראות איך את מתרגשת לספר על ההצלחות ועל הלקוחות ועל האנשים שעזרת להם, וכמה חשוב לך לעזור לעוד אנשים. ואני חושבת שמי שדואג לבריאותו, הפיזית והנפשית, חייב לעצמו לפחות שבועיים איתך כדי לראות שיפור, כדי להפסיק לסבול. אנשים באמת סובלים ממחלות שנים וחודשים, והחיים שלהם מאוד מאוד קשים ככה. נכון? אני מאוד מתחברת, כן. אני אוהבת אנשים, וכל בן אדם שבא, בשבילי הוא כמו תינוק.
תינוק שסובל מסכן ואני צריכה לעזור לו, ככה אני מתייחסת. מדהים. כאילו, כן. מדהים. תשמעי, זה מרתק לראות את זה, ואני מאמינה שמי שצופה בנו ומקשיב לנו עכשיו לא יישאר אדיש, ואני ממליצה בחום להגיע לאבחון אישי, להכיר את עצמנו יותר טוב בזכותך, לעשות מה שאת אומרת, ברמות הגבוהות ביותר. אני יכולה לספר שאני שלחתי לך לא מעט אנשים, איך הם אומרים, אני אומרת להם, אני לא יודעת אם אתם מקשיבים למה שאני אומרת, אבל מה שמרינה אומרת קדוש, חייבים לעשות מה שהיא אומרת, ושינית להם את החיים לגמרי, וזה עולם מטורף. זה מדהים לראות את הכישרון ואת היכולת ואת הידע העצום שיש לך על גוף האדם ועל כל בן אדם ועל כל סוגי הבעיות, מחלות, כאבים, פציעות. זה נדיר להכיר מישהי עם רמת ידע כזאת, שבאמת מסתכלת על הבן אדם, ולא רק על המחלה, ולא רק על הכאב, ולא רק על התרגיל שצריך לעשות, אלא באמת בצורה רחבה, אנחנו קוראים לזה הוליסטית, אבל זה באמת כל הגוף וכל החשיבה וכל מה שאנחנו עוברים בחיים, ובונה תוכנית ספציפית שתעזור לכל אחד, זה מדהים. אז תמשיכי ותצליחי, ושיהיה רק בהצלחה, והיה כיף ממש לראיין אותך, גם לי היה כיף, תודה רבה. כל מי שיבחר בך, יזכה בענק, ובשביל זה עשינו את הראיין הזה, אז שיהיה המון המון בהצלחה. תודה, בת שבע.